היי בנות, אני ליאת מעושה עיניים. היום אני אדגים לכם סריגה של שטיח איקסים משודרג, שטיח איקסים שמשולב עם תח שיבולים, כי אם אפשר לסבך את העניינים, אז למה לא? כרגיל, כמו רוב הדברים ביקום, נתחיל בטבעת קסם. לא אכפת לי באמת איך אתם סורגות אותה. היא צריכה להיות נעולה בעין שרשרת אחת. במידה ואתן סורגות טבעת קסם שיש בה קשר בסוף, אז הקשר הוא בעצם עין השרשרת, לא צריך לסרוג עין שרשרת נוספת. אני מתחילה וסורגת 6 חצי עמודים לתוך הטבעת. ומהדקת את הטבעת. אני סוגרת את הסיבוב המקדים הזה בעין שטוחה אל העין הראשונה בסיבוב. היא תמיד קצת צפופה, כי אני תמיד מהדקת קצת יותר מדי את הטבעת. את סיבוב האיקסים הראשון אני מתחילה בעין שרשרת אחת באוויר, ומניחה סמן מתחת למסרגה. האיקס הראשון יסרג על ידי חצי עמוד לעין השנייה בסיבוב, ואז חצי עמוד משלים אל העין הראשונה, עליה בעצם דילגתי, היא נמצאת פה. אני מקפידה בחצי העמוד המשלים למשוך לולאה יחסית גבוהה. לרובכן זה ירגיש מוגזם, תגזימו. האיקס הבא יסרג אל העין הבאה. אני בעצם לעין הבאה הפנויה סורגת חצי עמוד, וחוזרת חזרה אל העין הבאה הקודמת, אליה כבר סרגתי. היא מתחבאה מתחת לוי של ה-X הקודם. לכאן שוב מושכת לולאה גבוהה יחסית. אני ממשיכה לאורך כל הסיבוב בסריגת X'ים, חצי עמוד לעין הבאה הפנויה, וחצי עמוד לעין הקודמת, אליה כבר סרגנו. בסוף הסיבוב הזה אמורים להיות לנו 6 איקסים. אוקיי. בעצם, אחרי סריגת האיקס השישי, אני צריכה להעביר את הסמן ולהתחיל לסרוג את הסיבוב הבא. מעכשיו אנחנו סורגות בספירלה, לא בסגירת שורות, כיוון שהדוגמה הזו יפה יותר בעיניי. בספירלה. מי שרוצה יכולה לסגור שורות בכיף שלה. אני בעצם מתחיל את ה-X הראשון בסיבוב הבא בסריגת חצי עמוד אל העין שלתוכה הכנסתי את הסמן. אז אם אתן מסתבכות, תניחו סמן נוסף מתחת למסרגה ותתחילו את החצי עמוד הבא אל העין הזו שמסומנת עדיין בסמן. אני, ברשותכם, מוציאה את הסמן ומניחה אותו מתחת למסרגה. ואל תוך העין שממנה הוצאתי אותו, אני סורגת את החצי עמוד הראשון. חצי העמוד המשלים ל-X הזה, כיוון שהוא מין X גישור על הספירלה, אני אסרוג אותו לתוך העין האחרונה שאליה סרגתי. היא נמצאת פה, מרגישה רחוקה, אבל תאמינו. רק חשוב למשוך את הלולאה הזו גבוהה יחסית, כדי שהיא תגשר על כל הבלגן הזה. אני ממשיכה בסריגת איקסים. האיקס הבא יהיה רגיל, חצי עמוד אל העין הבאה הפנויה, וחצי עמוד אל העין הקודמת. מהאיקס השלישי בסיבוב הזה, אני מתחילה לשלב את תח השיבולים. אני מתחילה את האיקס כרגיל, סורגת חצי עמוד רגיל, ועכשיו העין שאליה אני צריכה לחזור, יש מתחתיה חצי עמוד ו-V פתוח של חצי העמוד הזה. אני אסרוג את החצי עמוד המשלים לא לתוך העין הרגילה, אלא למרכז ה-V, במה שנקרא במחוזותינו תח שיבולים. נקרא גם חצי עמוד מפוצל, ספליט סינגל קרושה באנגלית, עם מבטא. זה היה בעצם ה-X השלישי. ה-X הבא יסרג כרגיל, כי אין לי V מתחת לעין המשלימה פה. לכן אני אסרוג אותו כרגיל.
ולסירוגין יצא בסיבוב שיש לי x1 רגיל ו-x1 שאני יכולה לשלב בו את תח השיבולים למרכז ה-V. אז אני ממשיכה כך, בסריגת x'ים לסירוגין, לאורך כל הסיבוב. בסיום סיבוב ה-x'ים השני בעצם, יהיו לנו 12 x'ים בסיבוב, והוא יסתיים בעין שלפני הסמן. אני מעבירה את הסמן אל מתחת למסרגה, וממשיכה בסריגת סיבוב נוסף של x'ים בדיוק באותה דרך, תוך שילוב של תח השיבולים. כאשר יש לי V פנוי, את הסיבוב הזה אנחנו נסיים תוך סריגה גם לתוך הסמן, ואז יהיו לנו בסוף הסיבוב השלישי, סיבוב ה-x'ים השלישי, 25 x'ים. כך תראה העבודה בסוף הסיבוב השלישי. אנחנו יכולים לראות שיש לנו קצת אופק לגלים, ויש פה איזשהו עודף של עיניים. במידה ויש לכם ממש גלים בסריגה, נוותר על השורה השלישית הזאת ובעצם תפרמו אותה ותמשיכו בלעדיה. אני ממשיכה והפעם סורגת x'ים עם דילוגים. מה שעשינו עד עכשיו, לא דילגנו על עיניים תוך כדי סריגה, ובעצם הכפלנו את מספר העיניים בכל סיבוב, שזה הרבה יותר מדי ביחס למתמטיקה של הסריגה. עכשיו אנחנו עוברות לסיבובים שבהם בעצם אין הגדלה בכלל. אני מעבירה את הסמן שוב אל מתחת למסרגה, וסורגת x'ים שיהיו באופן קבוע. אני מדלגת על עין אחת, שהיא עין שבראש V מהסיבוב הקודם, ומתחילה תמיד את ה-X בעין ביניים, חצי עמוד לעין שבין שני V'ים, וחצי עמוד משלים תמיד יהיה אל מרכז ה-V של חצי העמוד עליו דילגתי. שוב אני מדלגת על עין אחת, מתחילה את ה-X בעין הבאה, ומשלימה למרכז ה-V בעין הקודמת. נמשיך כך עד סוף הסיבוב. בסוף הסיבוב הזה יהיו לנו עדיין 25 x'ים. אז נעביר את הסמן ונסרוג סיבוב נוסף בדיוק באותה דרך ללא הגדלות, ושוב בסוף הסיבוב הבא אחרי יהיו לנו עדיין 25 x'ים. כך נראה השטיח שלי בסוף שתי שורות ללא הגדלה, שתי שורות של דילוגים, ובעצם אחרי 5 שורות סך הכל בסריגת x'ים. אני אמשיך ואסרוג עוד סיבוב אחד ללא הגדלות, עוד סיבוב של דילוגים. במידה והשטיח שלכם נראה פחות או יותר ככה, כך שהעיניים די צפופות, תסרגו עוד סיבוב אחד של דילוגים. במידה ויש ככה יותר רווחים בין ה-x'ים שלכם, חכו רגע ותדלגו ישר אל שורת ההגדלה הבאה. זה חלק מהעניין בדוגמה, אנחנו צריכות טיפה לשחק. אז כך נראה שטיח ה-x'ים שלי אחרי שורה נוספת ללא הגדלות. עכשיו אני אעבור לשורת הגדלה. בשטיח ה-x'ים המשודרג עם תח שיבולים, אנחנו לא סורגות את שורות ההגדלה הבאות עם הכפלה, כמו שסרגנו בשורות הראשונות של השטיח, אלא עוברות לסרוג שורות עם הגדלה לסירוגין, ואני אסביר איך. אנחנו בעצם מעבירות את הסמן כרגיל. את ה-x הראשון אני סורגת כ-x עם הגדלה, ללא דילוג. אני נכנסת אל העין הפנויה הבאה, וסורגת את חצי העמוד המשלים
אל תוך העין שאליה כבר סרקתי. במקרה הזה אין לי V מתחת לעין הזו, לכן אני אכנס לתוך העין הרגילה. את ה-X הבא אני אסרוג עם דילוג. אני מדלגת על עין אחת, מתחילה את ה-X אל תוך העין הבאה, ואז כשאני רוצה לחזור אל העין שעליה דילגתי בעצם, יש לי V פנוי. פה אני אכנס לתוכו. ושוב, X1 ללא דילוג, אני נכנסת אל העין הבאה, חוזרת חזרה אל העין שסרגתי לתוכה האחרונה, כשמתחתיה יש V פנוי, אז אני אכנס לתוך ה-V. ושוב, X עם דילוג, כששוב יש לי V פנוי, אני אעשה את ההשלמה של ה-X לתוכו. עכשיו X ללא דילוג, והפעם אנחנו רואות שאין פה V פנוי, לכן אני אסרוג את השלמת ה-X לתוך העין הרגילה. אני אמשיך את השורה הזו בעצם תוך סריגה לסירוגין של X עם דילוג ו-X ללא דילוג, כאשר יש לי בחצי עמוד המשלים של ה-X V פנוי להיכנס אליו, אני אסרוג לתוכו. כשאין לי, אני אכנס כמו שסרגתי כאן לתוך העין הרגילה, ואעשה את זה לסירוגין לאורך כל הסיבוב עד לסמן. אני בעצם סורגת שורות של הגדלה ושורות של דילוגים לסירוגין לפי הצורך. זה מאוד משתנה מחוט לחוט ומסורגת לסורגת. אני בדרך כלל מתחילה עם שורת הגדלה, ואז שורה אחת של דילוגים, ושוב שורת הגדלה ושורת דילוגים. בדרך כלל מה שיקרה זה שלאורך גדילת השטיח, שורות הדילוגים שלכם תוכלו למשוך אותן ליותר שורות בין שורות ההגדלה, אבל תצטרכו לסרוג את השטיח ולהרגיש את זה, לצערי הרב. עד כאן, מוזמנות להמשיך ולעקוב. מקווה שיצא מזה משהו, ותשלחו לי תמונות. ביי.